גבירותיי ורבותיי, תרשו לי להזמין על הבמה את המנחה של הערב הזה, האחד והיחיד ואין בלתו, חיים טופו! טוב, את עמוס לא צריך להציג, כולנו מכירים אותו מתוכניות חיים שכאלה, ברדיו, בטלוויזיה, במשך יותר מ-30 שנה. זה האיש עם הספר האדום ועם השאלה הנצחית, מה אומר לכם הקול הזה? מה שפחות זכור לנו זה שעשרות שירים מאלה המתנגנים ברדיו ובטלוויזיה בעצם כתב ידידנו עמוס. מועדון צוותא והאורחים, שני האסנרים, עוזי וחיים, החליטו לערוך ערב הצדעה לעמוס ושיריו. כמו שאמר מורי ורבי יוסי בנאי, שיש כבר אישור ממשרד הפנים לומר שבחו של אדם בפניו כל עוד הוא כאן ולא שם. עמוס, מכיוון שחברים טובים שלנו מתחילים להיעלם לנו לשם, אז כל עוד אנחנו ואתה כאן, תן לנו לעשות לך קצת כבוד על שנות עשייתך הרבות. ואני רוצה להזמין במסגרת מה מזכיר לך הקול הבא את שלום לכולם בערב טוב. צלצל אליי רן פקר וביקש ממני לפתוח את הערב. אגב, הוא צלצל עם בזק בינלאומי, הם הופכים עולמות בשבילך. ואני עניתי לו עם ברק 013, אמרו לי, גולדה, זה כבר לא ברק 013, זה ברק 01 גדול. אני רואה הכל מלמעלה, הוא אמנם נותן הרצאות, אבל שאלתי אותו פעם מלמעלה, אהוד, על מה אתה מרצה? הוא אמר לי, זה גם מה ששואלים אותי בסוף ההרצאה. אני מאוד שמחה להיות פה, עשיתי דרך ארוכה עם נעלי גולדה ממוגנות ירי. הכל בשביל עמוס, שאני הייתי אחת מהאורחות שלו, ואני מאוד מודה לו, שתדע לך שלמעלה מסתובבים הרבה אנשים ממורמרים. בן גוריון כל הזמן צועק לי, גולדה, עליי הוא לא עשה תוכנית, עליי. תזכיר לו בבקשה לעמוס. אני הייתי מנהיג גדול, הוא אומר, הרבה לפני שנהייתי שדה תעופה. למרות שאצלנו אין חיים שכאלה, יש תוכנית מתים שכאלה. בקיצור, עמוס, אני מייצג את שורה רבה, גדולה מאוד, של כל מיני משיגנרס, שרוצים שעוד תעשה עליהם תוכנית. חכה, אתה רק 35 שנה עשית פה את התוכנית, יש לך עוד לפחות 60 שנה עד 120 לחיות פה, אבל כשתגיע אלינו, עמוס, בגין אומר שעמוס יבוא, זה יהיה רגע היסטורי. רק תעשה לי טובה, אל תעשה תוכנית על מוישה לרבינו, זה לא יהיה שני חלקים, זה יהיה 8 חלקים, כי הוא עוד מגמגם. אז אני מאחלת לך שתעשה עוד הרבה הרבה כאן בעולם הזה, ואחר כך אחרי 120 תבוא אלינו ונעשה חפלות ביחד. תודה רבה חברים, היה כאן. אני רוצה להזמין את קורות חמים, חבורת זמר משער הנגב, בניסוחו של צביקה כספי. Thank you.
ולמנצח צביקה כספי. שלושה שרו את השיר הבא: יורם גאון, אריק איינשטיין ובני אמדורסקי ז"ל. שלישיית גשר הירקון. כאשר יורם הלך לשחק בקזבלן, שחלק מן השירים במחזמר נכתבו על ידי עמוס, החליף אותו הזמר ישראל גוריון, שישיר לכם הערב את אחד מן השירים הפופולריים של השלישייה. הלחין יוחנן זרעי, אם רק תבואי בחמש, ישראל גוריון, בבקשה. אם רק תבואי בחמש, אתן לך פרח. אתן לך פרח, ומבה, אם תבואי מדי. אם רק תבואי בחמש, אתן לך פרח. מי זה השושנים, השושנים, השושנים שבידי? ואקח את חיל החובות, לראות בצד האבות, חולמות בקצף השעון, ומדליקות אורות נאות, ומציתות את כל העיר, כגוש של אש, אם רק, אם רק, אם רק, אם רק תבואי בחמש. רק תבואי בחמש. אתן לך פרה, אתן לך פרה, אם תבואי מדי. רק תבואי בחמש, אתן לך פרה. מי זר השושנים, השושנים, השושנים שבידי. ואז אלבש נחשים נמה את חולצתי האדומה, שכבר שנים לא נלבשה ואסתרף ללא בושה, וכבר אשכח שיש לי עוד גישה בשש. אם רק, אם רק, אם רק, אם רק תבואי בחמש. תבואי בחמש, בחמש. תודה רבה. תודה, תודה לישראל, תודה לישראל. חכה, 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 חכה. ישראל, לא סיימת. ישראל, אתה הרי בכלל התחלת. אתה שרת את השיר הראשון שעמוס כתב. אני מבקש להזמין לבימה את נשוא הערב, עמוס אטינגר. בבקשה, עמוס. חכה, חכה איתנו, ישראל, אל תלך. עמוס. ראשית, אני מודה לכם שבאתם. אני מתרגש לא פחות מכם. בשבילי זאת חגיגה, בעצם, בערב כזה לראות חברים. אני מודה, כן. אני רוצה להודות גם לבני משפחתי שיושבים איתנו כאן, ולאומנים, ולאומנים הרבים שנמצאים בערב זה, ואני בא לי מיד לשאלה של טופול, מה השיר הראשון שכתבתי. כשהתגייסתי לצבא הייתי בטוח שאני הולך ללהקה צבאית. טופול בחן אותי ללהקת הנחל ואמר, טוב בשביל להקת פיקוד המרכז. המפקד שלנו, אדם נהדר, רצה בעצמו לכתוב את השירים, ואמרנו לו, יצחקי, זה לא הולך, תשמע, זה לא מתקבל. אז הוא אמר, תשמע, זה המצב. ואז התערפתי עם אילי גורליצקי על ארוחת צהריים במסעדת גורמה ברמלה שהייתה אז, ששירים כאלה אני כותב בחמש דקות, וקודם לא כתבתי שירים.
אז בדרך, הוא אמר, שמע, זה לא כך פשוט, מה? בדרך להופעה, על מסעית, כתבתי מילים של שיר. למחרת היינו אצל המלחין, מאיר נוי, שדווקא אהב את המנגינה. כעבור שלושה ימים, צמד שרק נולד אז, שני זמרים, ישראל גוריון ובן ימדורסקי, זיכרונו לברכה, הקליטו את השיר, ואותו שיר בעצם, הראשון שכתבתי, הוא אחד הפופולריים שלי עד היום. אילי את ארוחת הצהריים לא החזיר לי עד היום, אבל בגלל השיר הזה אכלתי בהרבה מסעדות וארוחות גורמה. בכל אופן, זה היה הצעד הראשון שישראל היה שותף לו, ונצרף הפעם לשיר את ססי קשר. תהיו לילי. הבאה היא תגליתו של המלחין משה וילנסקי. ציפי זרנקין תשיר משיריו של עמוס את הקליק לפי לחן של דוד טיבושה. ציפי, בבקשה. פתאום אחד עבור וכמו מאוד
מרגישי התחושה של יד לוחצת יד אל הצורך מלחישה כיכר הלב אחד. תודה, תודה. תודה לציפי זרנקין, תודה. לפעמים חלומות גדולים מתוכניות רבות נשארים רק ניצוצות החלום. החלום שהיה של הסופר יגאל מוסנזון, זכרו לברכה, לאבד את מחזה ופתקאות בכובע למחזמר. למשימה נרתמו עמוס אטינגר והמלחין משה וילנסקי. המחזמר מעולם לא הגיע לידי ביצוע, מה שנשאר ממנו הוא השיר שהפך מוכר כל כך, אמא אמא. הערב בביצועו של עמית הארון. אמא אמא, הירח שר לך אמא. יפה מאוד. אתם עוד תשמעו עליו. יפה מאוד. המלחין דובי זלצר מצהיר שהלחן הטוב ביותר שכתב הוא לשירו של עמוס יש מקום מתוך המחזמר קזבלן. אני רוצה להזמין שוב זמר צעיר שלא שמעתם עליו, ססי קשת, בבקשה. יש מקום רחוק אחרי הים, שם הכל אבל הבית חם, שם השמש מאירה מעט את השוק הרחוב והנמל, הבית שם אחרי הים. אני זוכר בליל שבת הנר דולק אחרי הים את העיניים של אבי שמלו אשכח
שירי שבת תפילה וצחור, סמטאות צרות כולם גדול, והגים ותנקים בלי קור, הלב עוד שם אחרי הים, אני שומע כל תפילה מבית ריק, יש מקום אשר נשאר, נשאר הפה, לכל מקום אשר אליו בבואה, ישנו מקום שלא שלא אשכח אותו תמיד. עבודתו האחרונה של עמוס בתחום מחזות הזמר הייתה כתיבת הגרסה העברית לאופרה פורגי אנד בס. אותה מתכוון המפיק מנחם גולן לעלות בקרוב על הבמה. יורשי כותב האופרה, ג'ורג' גרשווין, לא הסכימו עד היום לביצוע של האופרה בשום שפה אחרת מלבד במקור באנגלית. מנחם גולן, שלא יודע לשמוע את המילה לא, הסביר ליורשי גרשווין ועורכי הדין שעברית היא בעצם שפת התנ"ך. זאת אומרת, הם לא ידעו את זה. ואין ספק שגרשווין, שהיה יהודי, אם היה חי, בטח ובטח היה מסכים לתרגם את מחזהו לשפת התנ"ך. הייתה פשרה. הפשרה הייתה לשלוח שני שירים מתורגמים לדוגמה, ועמוס תרגם את השירים, וכנראה שבזכות סירתו של של ששי, של ששי, נתקבל האישור לתרגם גם את יתר שירי האופרה. שיר אדיר. זה לא בהכרח שזה כך, זה לא בהכרח שזה כך, שזה כך. דוד עם מפת ילדותי היכה בגוליית הפלישתי, הוא אבן שלח לגוליית אז צנח, אך זה לא בכלל שזה כך. משה צף על פני היאור, משה צף על פני היאור, ביאו של פרעו לא תשקוט לו תקשה, מן המים משתה את משה.
ששי. זה ביצוע בכורה של השיר, בבקשה. אתם כבר לא צריכים ללכת למחזמר. ביצוע בכורה. כל הכבוד, ששי. כל הכבוד. את הדוגמה הנוספת שנשלחה ליורשי ג'ורג' גרשווין, תביא הזמרת טילדה רג'ואן. הערב בגרסה העברית של אימוס אטינגר, קיץ בה, טילדה רג'ואן, בבקשה. תודה. אני מזמין את יושב ראש הכנסת ראובן ריבלין. עד לפני כמה חודשים הייתי שר התקשורת בישראל, ואז היו שאלות האם מדורת השבט היא דבר טוב או מדורת השבט הוא דבר שצריך אולי להתרחק ממנו, פלורליזם. הם לא הבינו מה שאני הבנתי כאשר ישבתי בכל אותם דיונים עוזי. הם לא הבינו שמהרגע שהורידו אותך בצורה שאינה מכבדת את המורידים, הם קיבלו את מדורת השבט. ואתה היית מדורת השבט, ואולי הכותב, בלי ידיעה, של האפוס של המדינה שלנו, על כל הצדדים הטובים, והטובים עוד יותר, כי אני לא יכול לדבר אפילו במילה אחת בלשון שרה. זאת הייתה התוכנית של אותה אסכולה שאני גדלתי עליה, של ציניקנים, אבל ציניקנים בטעם. זאת אומרת, ציניקנים שמסוגלים להזיל דמעה.
שמסוגלים להבין גם את הצד האחר. למדתי אצל שני אנשים עליהם גדלתי. זה היה אבי המנוח פרופסור יוסף יואל, ואצל היסטוריון דגול, צבי יעבץ. ואני רוצה לומר לך שהיה לי מורה נוסף, קראו לו הפרופסור זילברג, משפטן, ממלא מקום נשיא בית המשפט העליון. הוא היה פותח את ההרצאות שלו על הנישואים וגירושים בישראל באמירה זו: הנישואים הם מוסד, ומי רוצה לחיות במוסד? ואני אומר לך, עמוס, אתה מוסד. תודה רבה. אני חייב לומר לכם, אולי נותנים לי קרדיט שעשיתי את התוכנית. התוכניות לא היו קיימות אם לא היו לנו אנשים כמו רובי ריבלין, לא בגלל הדעה הפוליטית. מה, כמה זמן נימדת אותי לומר את מה שאמרת? חזרות. תודה רבה רובי, תודה רבה. אני רוצה לומר לך בשם כל אלה שאני בטוח שמסכימים איתי, וגם בשם כל אלה שאולי לא מסכימים איתי, תודה רבה לך. תודה רבה. את יפו מתוך המחזמר קזבלן תשיר הערב כוכבת מחזות הזמר ותוכניות הילדים חני נחמיאס. ולמרות שזה שיר על יפו, אני כסלוניקאי או מבית סלוניקאי מרגישה שזה שיר על סלוניקי. תבוא תשים עיניי בשעון בוגרת להקת הנחל. טוב, מתי משתחררים מלהקת הנחל? בבקשה? מתי משתחררים מלהקת הנחל? אף פעם. אף פעם. זה משורה ישחרר רק המוות.
בין השירים הראשונים שכתבת עמוס היה השיר אדום כחול ירוק. היה זה כאשר רבקה מיכאלי הביאה את החייל טוראי אטינגר למלחין יוחנן זערי, שכתב את הלחן לשיר המבוצע הערב על ידי לימור שפירה. אדום כחול ירוק, לימור שפירה, בבקשה. ורק הילדים של אז ידעו לצחוק. הייתי ילד כאותם הקונדסים, עשיתי עפיפון צבעים אדום כחול ירוק. אל תשאלוני למה, אל תשאלו מתי, פשוט עשיתי עפיפון אחד בדם. רוח של שקיעה נשבה לתיק, תיק, תוק. הנפתי עפיפון לים, אדום, כחול, ירוק. בעיר הזאת נבנו בתים כקוביות, כבישים צרים ולא היה מקום לצחוק. האנשים היו אז אפורים מאוד, נקרא פתאום בעפיפון הצבע הירוק. אל תשאלוני למה, אל תשאלו מתי, נקרא הצבע הירוק, נקרא בדם. ורוח של שקיעה נשקה לה טוק, הנפתי עפיפון לים, אדום כחול ירוק. לעיר חזרנו אז עשינו גיבורים, העיר הייתה שונה, כבר היה בחוק. הרגשנו את עצמנו קצת מיותרים, היבטנו אז בעפיפון אדום כחול ירוק. אל תשאלו למה אליו היבטנו דום, פתאום נקרא בעפיפון הצבע של שקיעה כבר לא נשבה לצחוק. נפל העפיפון לים, אדום כחול ירוק. אל תשאלו למה, למה הבטנו דום, נקרא בעפיפון הצבע הטום. ורוח של שקיעה כבר לא נשבה, חיים, אתה לא יודע מה מקור השראתו של משורר. למה הוא כותב איזשהו שיר? אני שאלתי את עמוס, מה עבר בראש שלו כשכתב את השיר כשאור דולק בחלונך? שיר רומנטי כל כך, שיר... טוב, אמרתי כבר שסשה מרים את זה, אבל גם אתה עשית עבודה יפה. הוא סיפר לי שבחלון שמול ביתו מעולם לא קבע האור, לא ביום ולא בלילה. דמות נערה הופיעה מדי פעם בחלון, חלפה ונעלמה. והוא לא הבין מה יכולה להיות הסיבה שהאור הזה דולק בלי הפסק, כל הזמן. ובשיר תמצאו המון סיבות רומנטיות שמדמיונו הפרוע של המשורר. במציאות הסתבר שאביה עבד בחברת חשמל. פשוט. להקת הנחל הייתה הלהקה הצבאית הראשונה ששרה משיריו של עמוס. האמת היא שזה היה פיצוי על כך שלא קיבלתי אותו ללהקה. ועוד איזה פיצוי עמוס, אה? איזה פיצוי זה היה. זאת הייתה נקמה. שיריו הראשונים של עמוס לא נתקבלו ללהקת פיקוד המרכז. לעומת זאת, להקת הנחל על מיטב כוכבי האז, אריק איינשטיין, יורם גאון, יוסי פרוסט, גברי בנאי ואחרים, שרה את שיריו, שהראשון בהם היה חופשה באדום, שהלחין סשה ארגוב,
ובוגר להקת נחל נוסף, אנחנו שטופים פה בלהקת הנחל. שמיר, בבקשה. בן אדם שכתב באופן כל כך מסיבי שאין מקום שהוא לא השפיע. השפיע המון, הרבה שירים שאנשים אפילו לא יודעים שהוא כתב אותם, יש המון שירים שהוא כתב. סך הכל הוא שייך לדור מסוים שהיום איננו, היום יש משהו אחר. ודווקא הדור הצעיר בזמן האחרון די מתייחס לחומרים. כשאור דורק בחלונך, איזה שיר ואיזה שייר, בבקשה. כשאור דורק בחלונך אני שומע את מכתבייך מכתבים שם בוודאי. כשאור לשיר סשה ארגוב, אללה. משהו. אימוס, בימים אלה אתה מריץ בארץ מופע בשם חיים ושירים שכאלה. מופע מוזיקלי שבו אתה מספר את הסיפורים שמאחורי עשיית התוכניות שלך בטלוויזיה, חיים שכאלה, ואת הסיפורים שמאחורי השירים שכתבת. הזמרת דגנית דדו שרה בתוכנית שלך, ואני שמתי לב שבשעת ההופעה מדי פעם אתה ככה חוטא ותופס מיקרופון ומצטרף לשירה, ולא זייפת פה שם קטנים, אבל לא ממש.
ובאמת נשמעת בסדר ותחשוב על הקריירה הזאת, לשיר, מה יש? אכפת לך לעשות את זה כאן הערב לפני כולנו? עם דגנית, בבקשה דגנית. דגנית, איתך גם אני הייתי שר. אנחנו יצאנו אז לסיבוב ברוסיה, באוקראינה, הופענו שם ונולדה התוכנית שאנחנו מריצים אותה בארץ. היינו ברוסיה, אבל השיר הבא הוא שיר על חברינו הטובים היושבים בארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות, אמריקה. לחן אלדד שרים. שאני רואה אותם, את חבריי אשר אוהב, איך באו לניו יורק למצוא את המחל עם קצת זהב, והם פתוחים שהוא נמצא שם ברחובות לרוב, רק מה, הם לא יודעים בדיוק באיזה רחוב, ובינתיים עד בוען של הצלחות, הם רוחצים מכוניות וצלחות, הם נוהגים במוניות ומרוויחים דרך אגב, איתים את חופן הדולר, ולפעמים סכין. אמריקה, אמריקה, הצלחה שם ממתינה מרחוב במחוב, פשוט צריך לשם לגשת ולקטות, שם לא יודעים אם פיחותים ומחובות, והזהב שם מתגלגל לו ברחובות. אמריקה, אמריקה. וכשאני רואה אותם את חבריי הכי טובים, איך הם חולמים את החלום, חלום אבק הכוכבים, אשר ממתין בהצטלבות מלא בתוכניות, רק מה שם יש יותר מדי הצטלבויות, ובינתיים עד בואו של החלום הם מתביישים לומר לך לומר שלום, ורק הביתה הם כותבים שאוטוטוטוטו הוא כבר, הם מקבלים את החוזה אם לא היום אולי מחר. אמריקה, אמריקה, ההצלחה שם ממתינה לרחוב במחוב, פשוט צריך לשם לגשת ולכתוב, שם לא יודעים אם פיחותים ומחובות, והזהב שם מתגלגל לו ברחובות. אמריקה, אמריקה, כן, אחדים מהם ודאי קנו כבוד והצלחה, וחשבונם בבנק אומר אתה תוזמן לארוחה, הם ישלמו את החשבון בתנאי אחד כמעט, כשתספר להם על ישראל מעט, וכשאתה להם בשקט כך אומר, אמנם קשה שם החבר עודו חבר, החתיכות בשרטון הכי טובות עדיין שם, אתה פתאום אצלם רואה דמעה בקצה העין גם. אמריקה, אמריקה. יש למישהו ללוות לי $5? רק ליומיים. למחר קיבלתי עבודה לחוץ צלחות במסעדה, מחר אני מחזירה לך. מה, אתה לא מאמין לי? אך, בארץ היית בן אדם, היית חבר, מה קרה לך? $5? אני מבקש להזמין לבימה את מוטי קירשנבוים. חיים שכאלה, כמו שעמוס אמר, התחיל כמעט עם ראשית הטלוויזיה,
שהתחילו את הטלוויזיה ב-1945, אימצו פורמטים מתוכניות רדיו, ואחד הפורמטים היו באמת חיים שכאלה, או This is your life, או That's your life. בשנות ה-50 וה-60, אפילו בארצות הברית, בתקופה שאני למדתי שם, עשה את זה גראוצ'ו מרקס, היה מנחה מהאחים מרקס, עם הסיגר הוא היה נכנס והיה אומר That's your life, היה עושה תוכנית של 40 דקות, עם איזה 5 הפתעות, 4-5 הפתעות, היתר פרסומות והולכים הביתה. עמוס לקח את זה ועשה דוקטורט. זאת אומרת, הוא נכנס לכל נושא התחקיר באופן שנכנסים לא לתחקיר של תוכנית טלוויזיה, כי אתם יודעים, היום כל אדם שני במדינה כמעט הוא תחקירן בטלוויזיה. יש בטלוויזיה היום הרבה יותר תחקירנים מאשר במכון ויצמן למשל, במקומות כאלה. אבל תחקירן בטלוויזיה בדרך כלל זה זה שמצלצל ומזמין את הפוליטיקאי או את האורח לתוכנית. במקרה הזה עמוס עשה עבודת תחקיר שאין אדם אחר שאני מכיר שמסוגל לה, עם המון המון סבלנות, ובעיקר תחקיר של אוהב. כי אין היום דבר כזה תחקיר של אוהב. יש היום כמה תחקירנים טובים בעיתונות, אתם בטח מכירים אותם, אבל התוצאות הן אחרות. מגיעות לבית משפט. הם לא אוהבים את הקטע שאומרים מה מזכיר לך הכל הבא. הבעיה הייתה אבל שעמוס, התחקיר שלו גרר אותו גם להתחיל לעשות תוכניות שהן יותר ויותר ארוכות. ובשנות ה-70, כשהייתי מנהל התוכניות, אמרתי לו, עמוס, עד כאן, תבין, אתה לא יכול להקליט תוכנית ב-6 שעות, ב-8 שעות, ב-10 שעות. יש פה אנשים ששרדו את השואה. הם צריכים עוד לשרוד את התוכנית שלך, זה דבר שאי אפשר. אתה לוקח אחריות גדולה על זה. לא עזר כלום. אמרתי לו, יום אחד נתתי לו אולטימטום ואמרתי לו, עמוס, זהו, שעה ורבע, אתה זוכר את זה? שעה ורבע לא זזים יותר דקה. הוא הביא כעבור שבועיים תוכנית של 2.5 שעות, והוא אמר, אל תדאג, זה 2 תוכניות, תעשה מזה 2. ואז התחילה הסגה של 2 תוכניות על אותו אדם. עכשיו, אלה מכם שעברו את הסגה הארוכה, אני יודע שעכשיו אתם צוחקים, אבל יודעים שזו הייתה הסגה של ההקלטה, הרי זה אחת התקופות הקשות בחיים. חלק מהמרואיינים נולדו במהלך הקלטת התוכנית. המבוגרים שבהם. אבל בלי צחוק. יש משהו נכון במה שאמר רובי ריבלין לגבי מדורת השבט. התוכנית הזו הייתה באמת מדורת שבט. והקהל שיושב פה בעולם, כמות ה... לא סיפורים, ספרים ותולדות שאפשר למלא בו, הוא עצום. אני לא חושב שאי פעם מתרכז באולם אחד קהל כזה שהסיפור של תולדות הקמתה של מדינת ישראל היה מרוכז באולם אחד בשפעים. זה קיים פה. עכשיו, זה קיים הרבה מאוד בזכות עמוס. צריך... המדינה השתנתה, אבל החשיבות העצומה שיש לתוכניות האלה, שנמצאות בארכיון, ושאוגרות בתוכן באמת את המאגר כמעט הכי חשוב, שיש בסיפורת, שיש בה בתולדות המדינה, בהקמת היישוב, במלחמות, בתרבות, בספורט, בכל הדברים האלה, זה נכס אדיר, נכס אדיר לחברה הישראלית, נכס תרבותי אדיר, ואתה אחראי לו. חדש משטראוס, עינוגי גבינה, קרם גבינת פקי עם 3 תוספות מהמגות, גבינות שטראוס.
ערב שבועות של רשת. חג שמח. מה שביקשנו הערב בעצם זה בסך הכל לשיר, לשיר שירים משל עמוס, ולברך אותך עמוס על פעילות רבת שנים ברדיו, בטלוויזיה. הבאנו הערב שירים שכאלה או אלה שיריך, תקרא לזה איך שאתה רוצה. נדמה לי בכל זאת שזה הזמן לקראת סיומו של מופע זה לשוב ולהזמין את עמוס לבמה. טוב, כמו שאתה היית אומר, המילה האחרונה היא שלך. המילה האחרונה היא בעצם תודה. תודה לצוות שארגן את המופע, למעבדים המוזיקליים חיים ועוזי אסנר שיעזרו. לכל שורת האומנים הגדולה שהופיעו ואת שמם עוד מעט נראה, וכמובן לבני המשפחה שלי שמלווים אותי לאורך הרבה שנים ונמצאים כאן. אני רוצה לומר דבר פשוט, וזה העיקר. יש הרבה מאחוריי, הרבה ניסיון של הרבה שנים והרבה זיכרונות טובים. אבל כפי שאמר מישהו, החלומות שלי הם יותר גדולים מהזיכרונות שלי. ובנושא הזה אני חושב שישנו אחד השירים היפים ביותר שנכתבו מתוך אחד ממחזות הזמר היפים ביותר שהיו, מתוך מן אוף למנשה, לחלום. ואני מבקש להזמין את משה בקר לתרגום שעשיתי, מחזה שהוצא כאן בארץ. משה בקר. לחלום חלומות אבודים, ללחום רבבות שנגמר, המקום שממנו אף איש, אף אביר לא חזר, לשאת את הצער הבכיר, לצאת וברא להלום, לחבור שוק לכוכב במרום. זה דור עלי ואלה חיי, בלי דעת מדוע, בלי דעת מתי, ללחום לאמת אם בליל או ביום, וללכת קדימה גם אם זהו שביל. תודה למשה בקר. תודה, תודה משה. תודה, תודה משה, תודה. תודה. זה הזמן לאפס את השעונים ונסתכל בשעון ונראה שהשעה מתקרבת לחצות. באמצעות שירו של עמוס שהלחין נורית הירש, תסיים עם כבר אחרי חצות.
ואני מבקש להזמין את אילני. תגיד, מי יעשה עליי חיים שכאלה? כבד אחרי חצות עוד לא קיבו את הלאה קילי קיבו יורות אורות של כוכבים נותנים עוד רגע קט לאוהבים קרב לב לחיים טופול שלקח את הערב ברצינות ואתם לא יודעים מה זה לעבוד עם חיים טופול אז לפני שאני נפרד מכם תשאו הביתה ותיהנו כולכם ערב טוב לכם תודה רבה נשיר את הלב הגולשים לצב הלב נשיר לאורך